ילד בחורף, כתבה ריקי זקן. עוד יבואו טיפות חזקות מן השמיים, עוד החורף לא עזב, ישנו שבלול בשדה וזקוף, איך הצב? יבוא עוד ברק ויגיע הרם, וזה לא יבעיל אותך הפעם, כי אתה ילד גדול. הברק יקה ויחלוף. אל תיבהל מן הרוח, הרוח באה להסתובב, ותוכל להקשיב למחשבות היושבות לך בלב. אל תיבהל מן הרוח השורקת, אחרי הסערה יגיע השקט. תראה עוד ברק שיקה ויחלוף, ותשכח שפחדת והכל בר חלוף. עוד יבואו עננים ויסתירו את השמש, או תנסה להמריא אל הקשת. ותשמע את הקשת לוחשת, איזה יום טוב שמתערבבים בשמיים כחול וצהוב. אל תיבהל מענן אפור של חורף, גם ענן אפור חולף. וכאשר שמש דופקת בדלת, אורחת מכובדת, אל תיבהל, כבר למדת לחבק, אתה ילד גדול. תודה.